خد מי שמכיר אנשים שמעוניינים לעזור בשיקום אסירים, כי בן אחד שלי מבקר כל הזמן בתי הסוהר, מנגן, מספר סיפורים, מתפלל איתם ועושה ישועות. וכיוון שזה מתרחב צריך מימון, אז מי שמכיר, מי שזה קרוב לליבו, ייתן לי את המייל שלו, נשלח לו חומר, או שייתן לי על נייר, או שישלח לי ב-SMS את המייל שלו. מה הגישה של היהדות לפסיכולוגיה, ומהי רפואת הנפש ביהדות? פסיכולוגיה זה חקר הנפש, פסיכי ביוונית נפש, וזה כולל שני חלקים, ניסויים ותצפיות ומשקפת עולם. כלומר חלק מדעי וחלק השקפתי. החלק המדעי נבחן בכלים מדעיים, החלק השקפתי אנחנו למדנו תורה. מה שפרויד אומר, שהפנים של האדם זה לא הנשמה אלא עיקרון ההנאה, במיוחד הנאה בעריות, זה הבל, זה לא נכון. הפנים של אדם זה הנשמה, ויודעים שיש לו יצר. ומה שאומר תלמידו אדלר, שהפנים של האדם זה חיפוש החשיבות, המעמד, הכבוד, לא נכון. ודאי שיש לאדם יצר הרע של כבוד, אבל אתה לא יכול לומר שזה המהות של האדם. מה שנחקר בכלים מדעיים, אבל בי שכמובן אי אפשר לראות עם מיקרוסקופ את הנפש של האדם, אז הכל בנוי בניסויים ותצפיות המנותחים באורח סטטיסטי. פסיכולוגים אין להם ראש מתמטי וסטטיסטיקה, אז אומרים בדיחה שכשהפסיכולוג צריך להתחיל ללמוד סטטיסטיקה הוא על סף התאבדות. אבל אין ברירה, אז מנסים טיפול כזה, טיפול כזה, רואים, רואים, לא רואים, כן רואים. סיכום, יש בפסיכולוגיה דברים טובים, יש דברים לא טובים, שצריך ניפוי וניקוי, אבל יש דברים טובים. באורות הקודש, כרך ג' הגילויים החדשים, בחוכמת הנפש, אחרי שמתארים אותם וזה, זה עוזר לעבודת השם. ולכן, מצווה להיות פסיכולוג, לעזור לאנשים. פסיכולוג ירא שמיים. פסיכולוג ירא שמיים, הוא לא יעשה שטויות ולא יגיד שטויות. אמרתי למישהו, 10% של הפסיכולוגים הם נועפים עם המטופלות. הוא אמר, אתה נאיבי, הרבה יותר. הנה לך 10%. זה סקר שעשו אצלם. כן, עשו אצלם. הרבה יותר. מה זה צריך להיות? יכול להיות פסיכולוג, הוא מטפל באישה, אחר כך היא מתגרשת ומתחתן איתה. זה לא מוצא חן בעיניי כל הדברים האלה.
הוא הולך לנסוע פסיכולוגים, יראה שמיים, וכו'. מהי רפואת הנפש ביהדות? אין לנו. אבל בי שיש שטוענים שיש פסיכולוגיה יהודית. זה בטוח שיש פסיכולוגיה יהודית. אבל מי מכיר אותה? אם היה רמב״ם, היה יכול לבנות. אין לנו רמב״ם. אין לנו פסיכולוגיה יהודית. יש לנו פסיכולוגים ירא שמיים שממיינים. מה שהרמב״ם קורא רפואת הנפש זה משהו אחר. זה לא פסיכולוגיה. זה תיקון מידות. תיקון מידות, ודאי יש לנו תיקון מידות. יכול להיות. לא כל בעיה שיש לאדם זה בעיה פסיכולוגית. זה תיקון מידות. אני מתעצבן כל הזמן. תעשה תשובה, נו, באמת. ואני נמשך אחרי נשים. בוקר טוב, גילית אמריקה. תתגבר על יצר הרע. זה לא בעיה פסיכולוגית. זה בעיה מוסרית, נפשית. יצר הרע. מה זאת אומרת פסיכולוגיה יהודית ולמה... ולמה אין פסיכולוגיה יהודית? מה זה קודם כל? זה איך לרפא אנשים ממחלות נפשיות בעזרת התורה. אבל אם אנחנו לומדים, אם הרב אמר שאנחנו יודעים שהפנימיות של האדם זה הנשמה. כן. וכתוב חוקי הנשמה. כן, הפנימיות זה הנשמה, ואז? מי שלומד את זה יכול לדעת, לא? אתה יכול מה? מי שלומד את זה יכול לדעת את החוקיות. הוא יכול לדעת, אבל הוא לא יודע. אמר הגאון מווילנה, על פי התורה אפשר לדעת אם לקנות יער על יד וילנה. אבל מי יש לו החוכמה הזאת? אין לנו החוכמה הזאת. אז יש מכונים של פסיכולוגיה יהודית וכו' וכו'. אז זה נאמר, תהיו בריאים. כבר כמה פעמים הזמין אותי לדבר, ואמרתי, אין דבר כזה פסיכולוגיה יהודית. יש, אבל אנחנו לא מכירים. אבל ודאי, מידות טובות צריך. זה נכון. אבל זה, אדם צריך להבחין בין אדם שיש לו מידות רעות, כלומר, כולם חוץ מבישיבה הזאת, ובין אדם שיש לו מחלה נפשית. כמו שיש מחלה גופנית, יש מחלה נפשית. מה נעשה? לא, יש גם בעיות, מחלות נפשיות לא חמורות, כמו OCD, Obsessive Compulsive Disorder, הפרעה נפשית כפייתית. יש לו כפייתיות. הבחורה הזאת באולפנה, היא נוטלת ידיים 7 שעות. זה מחלה נפשית, הדבר הזה. הבחור הזה, הוא חושב שהוא לא סגר את הדלת עם מפתח. הבן אדם הזה הולך ברחוב, אולי דרכתי על תינוק. בוא, נחזור, אתה רואה לא דרכת טוב. אולי כשחזרנו דרכתי על תינוק. 4% מהאוכלוסייה. כלומר, בישיבה הזאת, כמה יש חבר'ה כרגע? 130. אז יש 130, 5.2 חבר'ה עם כפייתיות. פלוס אבריחיות. אבריחיות זה פחות. יום אחד אמרתי, יצא ספר טוב על כפייתיות דתית של דוקטור בן שק. מוכרים אותו בחנות מוריה. אחרי שבועיים הגעתי לחנות מוריה, הוא אמר, שלחת לי חבר'ה לקנות. לא שלחתי לי, כן. שלחת לי 6 חבר'ה לקנות. לא. זה סטטיסטי. לא מכיר אף אחד, לא יודע מי הוא, לא יודע מה הוא. אדם שולח לי אס-אמסים, מיד אני מזהה שיש לו בעיה כפייתית. אז אני, על פי השאלה,
אז אני כותב בתור השם, לא מכיר את השם, כפייתי אחד, כפייתי שתיים, כפייתי. יש אחד כפייתי, הוא מקנח בשירותים חצי שעה. הוא חושב שהוא לא נקי. הוא יוצא משירותים, הוא לא נקי. הוא לא מצליח לחלץ מזה. אצל החרדים קוראים לזה נרב. והחרדים כבר יודעים. מטלפן אליו, הוא שולח לי אס-אמס, בחור חרדי, שלום, יש לי נרב. מה ההלכה במקרה הזה? יש הלכה בשביל אדם נורמלי, יש הלכה בשביל מי שיש לו נרב. כתבו ספרי הלכה מיוחדים מבני נרב. ספרי תפילה, הוא מתפלל. אולי לא כיוונתי, אולי דילקתי, אולי, אולי, אולי. אז יש להם ספרים מיוחדים בשביל נרב, ספרי הלכה בשביל נרב, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא בעיה מידותית. הוא לא עשה שום דבר רע. אלא זה מחשבות עושקות אותו. הוא לא מצליח להיפטר מהם. אז צריך בשביל זה פסיכולוג שמרפא אותו על ידי שכחתי את השם, תן לי לשאול אותך רשימה. כשהרב אומר ספרי הלכה לאנשים שיש להם נרבים, נו. אז הרב מתכוון שבעצם הבאים מתחשבים בזה בפסיקה, שהם מכירים יותר, או שפשוט זה מנוסח בצורה... לא, לא. שמתאימה להם לקבל את הדברים. מכירים יותר. התפללתי בלי כוונה. סע, סע. סע הלאה, אולי דילגתי חצי תפילה, סע, וכן הלאה, לא נטלתי ידיים, סע, אחרת הוא השתגע כל היום. אין לקטע של מאמרי חז"ל שמדברים על הנושאים האלה, של בכלל לא קיים בכל הגמרא בכל... חז"ל לא מדברים על מדע. לא על פיזיקה, לא על כימיה, לא על פסיכולוגיה. זה חולה נפש. יכול להיות חכמים שמלבד שהם תלמידי חכמים, הם פסיכולוגים. זה מעולה. אבל לא כתוב ברמב״ם איך לרפא מחלה פסיכולוגית. ובכלל זה לא קל לרפא. בעיה נפשית. ומרפאים וזה נופל, של הכבדה, למה השם ברא את זה. דוד המלך עשה את עצמו משוגע. יש לי בן דוד, פסיכיאטר. אמר, אני צריך לעשות עבודה דוקטורט. אמרתי לו, תעשה עבודה דוקטורט, מושג המשוגע לפי הגמרא. אבל אני לא יודע הגמרא, הוא כופר אפיקורוס. אני אשלח לך כל שבוע קצת מתורגם. אז הוא עשה עבודה דוקטורט על זה. כשעושים דוקטורט, אחר כך צריך לעמוד מול הבוחנים דקה או שתיים. הוא עמד 3/4 שעה. כולם כותבים אותו דבר שטויות. הוא, זה מעניין אותם. אז שם הבאתי לו על דוד המלך. אמר הקדוש ברוך הוא בשבילו ברא את המשוגעים, אחר כך עשה את עצמו משוגע. כלומר, השיגעון הוא מנגנון הגנה. אם אדם הזה לא יהיה משוגע, הוא ישקע לדיכאון וסבל נורא. אמר לי אותו בן דוד. אגב, שאלתי אותו, איזה אחוז יש של פסיכים? אמרת לו, מה אתה קורא פסיכי? אם פסיכי זה מי שהולך ברחוב עם הציץ על הראש, זה נדיר. אם פסיכי זה מי שמגיב בצורה מופרזת לדבר שקורה, אתה פסיכי ואני פסיכי. אבל זה לא נקרא ממש פסיכי. אם כן, זה מנגיד. הוא אומר לי, יש אישה, היא חושבת שהיא נסיכה או רוזנת.
יושבת על כיסא מרופד, ויש לה חצר של רוזנות יושבות מסביב, שאוהבות לשמוע לה. מה שלומך, גברת הדוכסית? את רוצה שידבר עלייך אל המלכה? ככה היא מנהלת חצר מלכותי. הוא אומר לי, אתה יודע למה היא כזאת? היא עברה דברים נוראים בחיים. התעללויות נוראות. מהמשפחה, מבעלה, מהילדים, מהקרובים, ממקום עבודה, וכל מיני שחיתויות. עכשיו, היא מאושרת. אם אני ארפא אותה, היא שוב תיפול לדבר הנורא היום הזה. זה דילמה מוסרית? לרפא או לא? הוא לא שאל אותי מה לעשות, אני לא יודע מה הוא עשה. אני מסביר. זה מנגנון הגנה. אדם שחושב שהוא משיח, הוא פסיכי. מה אתה רוצה לומר לו? בוא, בוא. נלמד רמב״ם, אתה רואה? הוא אומר, רמב״ם זה לא הכל. זה, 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 זה. אין מה לעשות. הוא משוכנע שהוא משיח. אני בקשר עם כמה כאלה. הוא משוכנע שהוא משיח. באו פעם אליי זוג, איש אישה, אני המשיח, אני משיחה. טוב, לפחות יחסים טובים. הוא חושב שהוא משיח. נו, מה נעשה? אתה רוצה לרפא את זה על פי מה? פי מסילת ישרים? יש... זה גבולי. איך קוראים לזה גבולי? סייד. איך קוראים לזה באנגלית? גבולי. מה? OCPD זה לפני OCD. כן, אלה, הוא גבולי. זה יכול להיות. בא אליי, הוא אומר לי, אני משיח. תהיה בריא. הרב אליהו כתב לי שאני משיח. הרי. כן, אישור שהוא משיח. אמר, תראה, הרב אליהו תלמיד חכם גדול, מלבד זה יש לו לב טוב. הוא רואה אחד פסיכי, שחושב שהוא משיח, הוא לא רוצה לשבור אותו, נותן לו אישור שהוא משיח. אתה לא משיח, וכולו. הוא אומר לי, תודה רבה, הצלת אותי. כנראה, אז המצב יותר חמור. אז מה, מה אתה רוצה? למד אותו מסילת ישרים? לא חושב שהוא משיח. הוא חושב ש... אני מכיר הרבה כאלה. הוא חושב שהוא משיח. הוא חושב, לא יודע מה. שיוכל. השכנה שלי עובדת סוציאלית. בבית חולים פסיכיאטרי. יש שם משיח? חמש. אחד אומר, חבר'ה, אני המשיח. אומר לחברות, לחבק אותי. קשה לי להחזיב אותך. אבל אתה צריך להכיר את האמת. אני המשיח. אומר השלישי, חבר'ה, ירדת מן הפסים? סתם, סתם, סתם אומרים דברים. אני המשיח, סליחה שאני אומר להם. אומר הרביעי, אני לא יודע, אני לא יודע, בוא, אתם מאכזבים. האלוהים הבוקר אמר לי שאני משיח. אומר החמישי, לא אמרתי לך שום דבר. מסקנה, פסיכים לחלוטין. אבל יחסים טובים, חברים טובים, אתה רואה? גם מהם יש מה ללמוד. מה, אתה רוצה ללמד איתו חומש רשי? הוא פסיכי, מה נעשה? יש לו הפרעה נפשית בראש. אז לא כתוב בגמרא איך לרפא. ויש לפעמים אדם יש לו דיבוק. דיבוק זה לא שיגעון, זה דבר רוחני. יש אדם, הוא חטא, לוקחים את הנשמה שלו, קלוק, דיבוק. והוא גר אצל אדם אחר, משגע לו את השכל. כי גם הוא מגיע לו עונש. זה דיבוק. הרב קוק עושה דיבוק. זה כתוב בספר צמח צבי. הוא מספר לרב חרל"פ, איך הרב קוק עושה דיבוק. בא אליו אחד, שלום חכם קוק, ספרדי שלא מכיר את הרב קוק. יש לו דיבוק. אז הרב קוק אמר, יודע עברית? לא. טוב, הוא יעזור. אז הוא
לא יודע איך מוצאים דיבוק, אבל העבר שהדיבוק יוצא, נפקע, נפגע. אז אם יוצא מן העין, או מן האוזן, אז הוא צריך לצאת, כל זה כתוב שם, מהאצבע הקטנה של הרגל, הלכה, הלכה. אז הוא צועק, צא מן האצבע הקטנה של הרגל. והדיבוק צועק לא, והרב קוק בקולי קולות צועק כן, וזה מריבה בסוף. הבן אדם אומר, היי, האצבע הקטנה שלו פצועה. אבל הוא עדיין מבולבל, והרב קוק עוד יום יומיים יהיה בסדר. ואומר הרב קוק, זה יגרת לרב חרלף, אומר הרב צילוב, לא בזה תפרטי. אז הרב קוק עושה דיבוק, אז מה? זה גדלות של הרב קוק, עושה דיבוק. יש סיפור שהרמב"ם עושה דיבוק. אבל אתם כבר יודעים, אני אגיד בסוף. אתה מאמין לסיפור הזה? בחורה. פתאום התחילה לדבר בלטינית. בלטינית, במצרים. דברת לטינית, דיבוק. נכנס בה דיבוק. הביאו לרב קוק, לרמב"ם. אמר הרמב"ם, תרשמו כל מה שהיא אומרת. רשמו. טוב, הרמב"ם לא יודע לטינית. שאל מי שיודע לטינית, מה כתוב פה? זה חתיכות פסוקים של תהילים. אמר הרמב"ם, גר אצלכם פעם כומר? לא, כן כן, פעם הזכרנו חדר לכומר. ומה הוא היה עושה? מתהלך בפרוזדור ואומר תהילים בלטינית. היא ספגה, זה היה בתת המודע, קיבלה דלקת מוח, וכדי דלקת המוח, זה צץ. זה הסיפור על הרמב״ם. הוא לא הוציא דיבוק. ויש סיפור על הגר"א. היה דיבוק בווילנה. פתאום היה רעש בחצר וזה, חשב, פיקוח נפש, פתח את התריס. כי הגאון בווילנה של להפריע אותו, תמיד תריס סגור, ולמד עם נר. ראו אותו הבן אדם, הדיבוק. אליהו, אני מכיר אותך. אתה מדבר בשמיים, אם תצווה עליי לצאת, אני יוצא. סגר תריס, המשך ללמוד. אין לו זמן, דברים כאלה. הגיע הרב מסאטמר לארץ, הביאו לו דיבוק. אמר, תקחו אותו לפסיכיאטר, אוקיי? זה לא דיבוק. האריז"ל מסביר איך מבחינים בין דיבוק ומחלה נפשית. אני לא יודע מה זה דיבוק. הייתה אישה שהתראיינה בטלוויזיה, שיש לה דיבוק ואיך מוצאים אליה את הדיבוק וזה וזה. אחרי כמה זמן היא אמרה שהכל בלוף, נתנו לה כסף בשביל הצגה. טוב. איך אז פסיכולוג ירא שמיים מטפל במחלה נפשית כאילו שבן אדם לא על ידי... על ידי מה הוא מטפל? אתה סתם שואל אותי שאלה. לא. איך מרפאים מחלה נפשית? לא על ידי תורה. אני שואל איזה פסיכולוגיה ש... איך מרפאים? על ידי פסיכולוגיה. אז יש... כן מאמינים בפסיכולוגיה, אבל... הפסיכולוגיה היא דבר, אמרתי, מרכיב מדעי. שבנוי על ניסויים ותצפיות. על פי רוב, פסיכולוג הוא לא נעול על שיטה פסיכולוגית אחת. בא הבן אדם, הוא מרגיש, איתו השיטה הזאת, איתו השיטה הזאת, איתו השיטה הזאת. לפעמים הוא אומר, כן, זה ברור, זה השיטה הזאת, מטפל שנה, לא קורה כלום. לפעמים הוא ערפל קרב, אין לו מושג. היא מגשש באפלה, הוא מרפא את הבן אדם. איך הפסיכולוג מרפא? מדבר איתו, משוחח איתו, מקשיב לו, לאט לאט מיישר אותו. וככה הוא עושה. אבל הוא צריך לדעת מה קורה אצלו. לזהות מה המחלה, מה הבעיה. אז אין לנו פסיכולוגיה יהודית, אבל יש פסיכולוגיה. יש הרבה שיטות, כל השיטות מאוד חלקיות, ואם הוא פסיכולוג ירא שמיים, הוא לא יעשה דברים אסורים.
יש שעושים דברים אסורים, כמו שאמרתי לכם קודם. הפסיכולוג אומר, תראי, בעיות עם בעלך וזה, אם יהיה ניאוף איתי זה יסתדר. יש גם רב אחד שעשה את זה. מי שיודע במה מדובר יודע, מי שלא יודע עדיף שלא ידע. עם אברכיות, פסיכיות לגמרי אלה. איך הוא הצליח לשכנע אותם? הוא מושחת, אבל האברכיות נפלו בפח הזה? כנראה יש לו כישרון שכנוע גדול מאוד. היום ונורא, כן? היום הרב יש מקומות בעולם שכמעט כולם הולכים לפסיכולוג. ידוע. האם זה דבר טוב או שזה רק למקרה חריג צריך ללכת לפסיכולוג? כל אמריקאי הולך לפסיכולוג. ובאמצע ישיבת עבודה, I'm going to my shrimp. ככה הם קוראים פסיכולוג, יודעים? מה? Shrink. Shrink. Shrink זה, איך קוראים לזה? לצמצם. מה? לכווץ. מה? לכווץ. כן. I'm going to my shrink. והוא לא מתבייש, I'm going to my shrink. פסיכואנליזה זה שנתיים. פעמיים בשבוע, זה ספורט. זה ספורט. אבל יש שיטות יותר קצרות. הכי טובה זה CBT. Cognitive Behaviorist Therapy. הכרתית, טיפול הכרתי התנהגותי. זה פועל הכי טוב מהכל. הכרתי. מסביר לו והתנהגותי. תעשה ככה, תעשה ככה. אחד דיבר איתי אתמול. אני בא לישיבה, אני בדיכאון. עובר לישיבה, חוזר הביתה, נעים. עובר לישיבה אחרת, אני בדיכאון. ניסית הרבה ישיות, אני בדיכאון. באתי למכון מאיר, אני בדיכאון. מה לעשות? אמרתי, הלך לטיפול פסיכולוגי. אני הולך. זה לא עוזר. אמרתי לו, תראה. תלך לישיבה שעה ותחזור הביתה. מה עם הפנימיה? לא, לא, לא. אל תישן בישיבה. אומר לו, אני לא יכול לישון שם. אני בדיכאון. רוצה לישון בבית. אז מה הבעיה? תלך לישיבה ותישן בבית. אני מכיר הרבה שעושים את זה. זה קוראים לזה אברך. תישן בבית. תלך לישיבה ממול. תלך לישיבה שעה, תחזור הביתה. אתה הולך לכולל? כן, אני הולך לכולל. אתה בדיכאון? לא. כי כולל לא ישנים בבית. לא. אמר זהו. תלך אל, אל תישן שם. אני לא יודע למה הוא בדיכאון. כשהוא בישיבה, לא יודע, לא יודע. אבל זה השינה בישיבה. אז אל תישן בישיבה, אם לא קורה כלום. כן, אבל זה ישיבה עם פנימיה, אני בדיכאון. לך לישיבה רבע שעה, תחזור הביתה. זו השיטה הביהוויריסטית, התנהגותית. חצי שעה, שלושת רבעי שעה. לאט לאט, תתרגל. תראה שלא אוכלים אותך. אבל בשביל עצות כאלה, לא צריך להיות פסיכולוג. וממילא הוא אצל פסיכולוג. הוא נכנס לישיבה בדיכאון. אם היה בא לישיבה שלנו, אמר לו, ניסית את הישיבה שלכם. בדיכאון. מגיע לו סתירה. שכחתי לשאול אם זה היה שם או פה. כן. הרב אמר ש... הפסיכים האלה, שאם ירפא אותם, המשוגע הזה יהיה בדיכאון. המשוגעת הזאת. אז מה עושים? אמרתי לך, הבן דוד שלי לא שאל אותי מה לעשות, ולא שאלתי אותו מה לעשות. כשתהיה פסיכולוג, שאל אותי, זה מספיק כאב ראש כדי לפתור בעיות. אם זה מה שיהיה מסכן מצידי. לא, כי יש כאלה חושבים שהם בנות. כי יש דברים שיש לי בנות. תרפא אותם עכשיו מי בדיכאון. עכשיו אני אומר, גילו, מה עושים?
זה לא קשור לנושא. האישה הזאת היא לא שערה על אף אחד. היא מנהלת חצר מלכותית. אבל אם אדם הוא עובר על משכב זכור או משכב נקבה, זה עבירה. הוא לא עובר, הוא יודע שאסור לו, אבל הוא מרגיש שהוא בת. הוא מרגיש שהוא בת, אבל זה... אם הוא מרגיש שהוא בת, זה מפריע. אם הוא מרגיש שהוא בת, זה מפריע לקשר עם אשתו. זה לא ככה, הוא... איש ואישה צריכים להיות מאוהבים. הוא לא מרגיש שהוא בת. אני שמרגישה מלכה, זה מפריע לו קשר עם העולם. לא נכון. איך היא תשלם מס? היא בבית חולים פסיכיאטרי, כולם פסיכים שם, נמד יותר. אבל פה, שהוא בת. טסט, טיורינג. טיורינג טסט, מכירים? לא. אנגלית. שמים... אדם בחדר אחד, שני גברים בחדר אחר. לא, גבר ואישה בחדר אחר. והוא מתקשר איתם, וגם הגבר משחק שהוא אישה, והאישה משחקת שהיא אישה, והוא צריך לנחש איזה איש ואיזה אישה. וזה לא הולך כל כך. במיוחד אם אני, כי יש לי קול של אישה. זה דווקא נוח, קול של אישה. שלום, אפשר לדבר עם בעלך? לא, הוא עסוק. אחד אומר, תראי, יש לי שאלה לבעלך, אבל לא רוצה להפריע לו. אולי את תדעי לענות לי? כן, עונה. את רואה? לא הפרענו לבעלך. שלום, אפשר לדבר עם אבא שלך? שדרוג. אפשר לדבר עם אבא שלך? לא, הוא לא פה. הוא זה, הוא זה. יום אחד נתתי שיעור שם בישיבה, בפינה, לא זוכר, היו הרבה אנשים. בא אמריקאי, אמר, בגלל שהאישה הזאת תורמת כסף לישיבה, נותנים לה לתת שיעור בעיון בישיבה. טוב, אז אדם, שהוא איש, הוא חושב שהוא אישה, זה מחלה נפשית. ואפשר לחלץ אותו מזה, זה לא קשה. אני לא יודע איך עושים את זה, אבל אפשר. טוב, גמרנו עם הפסיכולוג. אם כן, זה טוב שכל אחד יהיה לו פסיכולוג, ושכל אחד ילך ומומלץ בשביל לא טוב. לא, לא צריך פסיכולוג. אלא אם כן, אתה פסיכי. ואתה לא פסיכי, על כל פנים עוד לא, עוד אתה לא פסיכי. אתה לא צריך פסיכולוג, אתה צריך ספר מסילת ישרים. אולוגיה. הם אומרים שזה עוזר לכל אחד, להיות יותר בריא בנפשו, וככה כל החברה ככה, כולם. כל החברה. כן, זה פשוט, זה בגלל שהפסיכולוג, הוא מקשיב לו. ואם אדם מקשיב לך, באהדה, זה מרפא. זה טוב, אז כן. גם אם אתה לא פסיכולוג, ואתה מקשיב לאנשים, אתה מרפא אותם. אדם מרגיש שאוהבים אותו, אוהדים אותו, מתייחסים אליו, סובלים את סבלו, זה מרפא. זה לא בעיה פסיכולוגית. הוא בצער, הוא בדיכאון, אין לו חבר, אז מה אתה רוצה? זה לא קשור לפסיכולוגיה. זה קשור להיות ילל, שאדם ידע להסתדר לבד. מה? האם יש קשר עם זה שאדם ידע להיות ילל, לא להצטרך לכל מיני עזרות חיצוניות, לא, זה לא קשור. דאגה בלבי ישיחנה. יש אומרים ישיחנה יסיח דתו ממנה, יש אומרים ישיחנה יסיח אותה לאחרים. יש אדם, הוא צריך לשתף אחרים במה שעובר עליו, וזה עוזר לו. יש אדם שלא צריך. זה נקרא מופנם, מוחסן, אינטרוברט, אקסטרוברט. יש אדם הוא לא צריך לספר באף אחד, מסתדר עם עצמו. יש אדם הוא צריך לשתף. אז אם אתה מתחתן עם אישה שאוהבת לדבר איתך, או צריך לספר כל מה שעבר עליה כל היום, תקשיב. ולא בחוסר סבלנות, נו קצרי, נו גן הבנתי, גן וגן. הולכים ליועץ נישואין, מה הבעיה?
הוא לא מדבר איתי. למה אתה לא מדבר איתה? לא נכון, אני מדבר איתה. אפילו הבוקר דיברתי איתה. שאלתי אותה, הכנת סנדוויץ' ליוסי? הוא חושב שזה נקרא לדבר. אישה חוזרת הביתה, אומרת לבעלה, כואב לי הראש, כואב לי. פה יש אספירין. אידיוט. היא יודעת שבו יש אספירין. היא רוצה אוזן קשבת. חוזרת לעבודה. צעקו עליי כי איחרתי. אז מחרתי סביב הזמן. אידיוט, אני מזהיר אתכם. גברים, זה כאלה אידיוטים? זה משהו, משהו. ואחד אומר לי, אחותי, חסר לבורג. זה נכון. אבל אחר חסר גם בורג, גם אום. אז יש אדם, הוא רוצה לדבר. הוא לא חולה נפש. אבל הוא צריך לספר מה שעובר עליו. קיבלתי אס-אמס, בחורה. עניתי לה, הוספתי, מתי נדבר? תשובה, אני לא מסוגלת לדבר. את יכולה לכתוב לי מכתב? כן. מכתב, אין לי כבר סבלנות לקרוא. נתתי לאשתי, אשתי התקשרה אליה, דיברו 3 שעות. אמרו לי אשתי, אמרה, פעם ראשונה בחיים שמישהו מקשיב לי. אז אם לא מקשיבים לבן אדם, קשה לו. אז הפסיכולוג, הרבה פעמים הוא מקשיב. תמורת סטרלינג דולר אבן פזטס. נכון. מה נעשה? לכן זה מועיל. אבל לא בגלל שהוא פסיכולוג זה מועיל. זה מועיל בגלל שמישהו מקשיב. איך קוראים לזה? קואוצ'ינג. לא דבר, קואוצ'ינג. אימון. אימון אישי, נכון? קואוצ'ינג. אין שום תמך מדעי. אבל זה עוזר. מדעי. מישהו מדבר איתי, מקשיב לי, ואני שמח. תלמיד ישיבה, הוא לא יכול להיות יותר מדי כזה. שהוא צריך כל מה שעובר לו על הנפש, לעשות שיחות נפש עם הרב, כאן עם הרב הזה, עם הרב הזה, הרב הזה. הוא צריך ללמוד להתגבר. הוא יהיה תלמיד חכם, יליבו אותו מהבוקר עד הערב, ראה וזרת, ואז כל פעם יבוא לפקוט, אז זה בלתי אפשרי. הוא צריך להיות גיבור, הבן אדם הזה. אז זה שילמד, כשהוא בישיבה, לא להיות כזה סמרטוט, מתבחין על כל דבר קטן. הוא צריך להיות גיבור וחזק וכולו. הרי תלמיד חכם, תלמיד חכם, מעליבים אותו נונסטופ מהבוקר עד הערב. פעם היה תלמיד חכם, מה שלא עשו לו. טלפנתי, אמרתי, חזק ואמץ, כתוב ברמב״ם, בגמרא, על מנת שיהיו מקללים אתכם וסוקלים אתכם, ואותך רק מקללים ולא סוקלים, סימן שאתה לא עושה עבודתך נאמנה. הוא אמר, טוב, טוב, אשתדל שיסקלו אותי. טוב, אז לכן אדם, לא יכול להיות בחיין כל החיים. אז צריך לאט לאט להתרגל, לא לקחת ללב. טוב, נו. אז אמרו שהוא אידיוט, הוא היה אידיוט, לא יודע כזה. תרשמו על נייר, תבירו את הנייר. לא לקחת ללב. איבד עיפרון, אז איבד עיפרון. אז עיפרון יקר, איבד עיפרון. אבא של דבר בין קואוצ'ינג ופסיכולוגיה? קואוצ'ינג ו? ופסיכולוגיה. כן, פסיכולוגיה זה מבוסס. על ניסויים ותצפיות. קואוצ'ינג זה שיחה חופשית. שנראה לי הקואוצ'ר גם נותן תרגילים וכל מיני דברים. כן. זה לא מבוסס מדעית, אבל זה פועל. אבל מה אכפת לי? אם זה פועל. אבל למה זה פועל? לא בגלל כל הטכניקה, בגלל הקשר האישי. וגם עיצות, עיצות טובות. כמו שאמרתי לו, עיצה, תלך לישיבה שלו בלי פנימיה. תלך שעה. לא... אבל אני בעד קואוצ'ינג. גם אם זה לא מבוסס מדעית, אבל זה עוזר. תיאורטית, מי שצריך לעשות לך קואוצ'ינג זה אשתך, ואתה תעשה לה קואוצ'ינג. וזהו. כל ערב, חצי שעה, קואוצ'ינג הדדי. אני קוראים לזה שיחה יומית. שיחה יומית זה...
coaching alternative et biofonctionnel. Ah. Mais vrai de chuta les d'abord ya had aval. Interactive. D'abord c'est coaching interactive mishulav. Ah. כל יום ממציאים שיטה אחרת שלא שוות כלום אבל זה מועיל ודאי ממקשיבים לך מתוך אהבה זה מועיל אבל הבן אדם הזה הוא לא אוהב אותי אמרנו כבר הוא אוהב סטרלינג דולרי בן פזטס לכן הוא אוהב אותך מה אתה רוצה? מותר להרוויח כסף סיכום מצווה להיות פסיכולוג יותר טוב להיות תלמיד חכם פסיכולוג פסיכולוג ירא שמיים ישר, הגון ולהקל על האנשים זה עולה המון כסף פסיכולוג רק מהכסף שזה עולה 600 שקל פגישה רק מזה אפשר לצאת פסיכי הרבה כסף אל תיקח הרבה כסף עניים אל תיקח כסף בכלל, תן להם כסף. אנשים מתקשרים אליי, מסרינים לדבר. אני אומר, זה לא נושא שלי. זה בעיה פסיכולוגית, לך לפסיכולוג. אין לי כסף, ואתה חינם. אבל כשאני לא פסיכולוג, טוב, עוזר קצת. מה אני יכול לעשות? בעיה טוב, מה השעה? אוי ובואי מאוחר טוב תהיו בריאים אל תהיו פסיכים אבל מי שלגור בישיבה הזאת צריך להיות לגמרי פסיכי ברחוב הגיא ובישיבה הזאת אז זה טוב אחרי שאתם כל כך פסיכים לא יכולים לקרוא כלום